שלום וברכה, תושבי איתמר יקרים, ליישוב איתמר, לגבעות שמסביב לאיתמר. אתם נמצאים בסכנה לא פשוטה. מכת הכלבת נמצאה באזור של איתמר, ילדה מאיתמר נמשכה ונזקקה לטיפול. כל בעלי הכלבים חייבים לתת את כלביהם לטיפול או להסגר או להמתה, חייבים לשמוע על הווטרינר. כל מי שלא שומע עובר על לא תעמוד על דם רעך. זה איסור נוראי, מפני שאם חלילה יחלה מישהו בכלבת וחלילה ימות, זה מיתה באיסורים וזה ממש עלול לגרום למוות של אדם תושב היישוב. קחו אחריות, עשו את מה שצריך, יש וטרינר שמטפל בכלבים, הוא יגיד לכם מה לעשות, או להמתה או להסגר, ההסגר או לתשלום, כרוך בערך בכ-7,000 שקל למשך חצי שנה, זה מה שכל אחד מחויב לעשות. מי שאיננו רוצה לשלם, אז מוטב שכלב ימות ולא בן אדם ימות. עשו והצליחו, אני גם מברך אתכם, מבקש ודורש מכם, יעמדו בתנאים, עשו מה שהווטרינר אומר לכם, ובעזרת השם יבוא השלום עלינו ועל כל איתמר ועל כל ישראל.